ברוכים הבאים לסדרת הפודקאסטים מבית בילונג לייף, מייסדת אפליקציות מקצועיות וחברתיות לניהול מחלות וטיפולים. היום נדבר עם מיכל סקל, פיזיותרפיסטית מוסמכת על הפעילות הגופנית וטרשת נפוצה. מיכל מנהלת את הקבוצה פעילות גופנית וטרשת בבילונג MS. שלום מיכל. שלום. האם פעילות גופנית וטרשת הולכים יחד? אז כן, בהחלט כן, וזאת הסיבה שאנחנו נדבר על זה גם היום. לפעילות הגופנית יש תפקיד ממש חשוב בניהול של הטרשת. היא יכולה גם לסייע בתפקוד, גם בהפחתה של סימפטומים שיש לטרשת, וגם מצב רוח ועל הקוגניציה. יפה, מה למעשה נותן את הפעילות הגופנית לאנשים עם טרשת? אז תראה, בין כל היתרונות הרבים שיש לפעילות גופנית, שאני מניחה שרוב האנשים יודעים, אז גם פה בנושא של הטרשת במיוחד היא תורמת לבריאות של הלב, להפחתה של חרדה ודיכאון, לשיפור של המצב רוח. ולא פחות חשוב, משפיעה על כוח השריר, אם זה גם יכול להיות שימור של כוח השריר וגם שיפור שלו. היא עוזרת לנו לשפר את היכולות האירוביות, לשפר את המדדים שלנו בהליכה בעצם, לעזור בעייפות, עוד מעט נרחיב על זה גם אני מקווה, לעזור בשיפור שיווי המשקל ובכלל באיכות החיים. יפה, על איזה פעילות גופנית את ממליצה? בגדול מה שאני ממש ככה הכי ממליצה, זה שכל אחד ימצא את הפעילות הגופנית שהוא אוהב, לעשות או מתחבר אליה הכי הרבה, כי בעצם הנושא של ההתמדה זה האתגר הכי גדול של כולנו בפעילות הגופנית. אז כשאנחנו אומרים פעילות גופנית, למה אנחנו בעצם מתכוונים? הליכה, ריצה, קפיצה, התעמלות במקום, משחקים? אז זה באמת כבר מאוד מאוד תלוי בבן אדם, במצב התפקודי שלו ובמה מתאים לו. יש אנשים, מי שיכול עם הליכה, אז הליכה זה יכול להיות נהדר. או כל פעילות אירובית שהיא. זה יכול להיות רכיבה על אופניים למי שצריך משהו בישיבה, יש גם אופניים שיכולות לעזור למי שיותר קשה לו. בעצם הרעיון הוא שהדבר הכי חשוב לעשות בטרשת זה להתאים לכל אחד את ממש לתפור את החליפה האישית שמתאימה לאותו בן אדם. כלומר, כשאנחנו הפיזיותרפיסטים רואים מטופל עם טרשת, אנחנו ממש עושים לו את האבחונים הנדרשים ורואים איזה פעילות גופנית תתאים לו. יש כאלה שיותר צריכים את המתיחות הדינמיות, יש כאלה שצריכים יותר עזרה בסימפטומים מסוימים, ולפי זה באמת אנחנו תופרים את הפעילות ומתחילים אותה, אבל אני כן אתן טיפים עוד מעט גם איך להתחיל לבד. יופי, אז הרבה אנשים עם טרשת סובלים מעייפות. יש מה לעשות עם זה? תראה, באמת אין ספק שכל מי שמתמודד עם טרשת, הפעילות גופנית היא גם ככה מאתגרת, היא גם ככה לא פשוטה, וגם המגבלה בתנועה יכולה בין השאר לגרום גם לבעיות בין העדות וגם לכאבים ועייפות. צריך כל הזמן לזכור שעם העייפות והפעילות הגופנית, לפעילות הגופנית יש היתרון שלה, זה לא רק כאן ועכשיו, זה גם לטווח הרחוק. ובגלל זה בעצם האתגר הגדול שלנו זה לשבור את המעגל הזה, כי העייפות עושה לנו פחות חשת לפעילות גופנית מן הסתם, יותר קושי. אנחנו יודעים שהפעילות הגופנית היא עוזרת עם העייפות. אז זה מין מעגל כזה שבעצם איזה זמן במהלך היום הוא מתאים לי כבן אדם לתרגל. יש כאלה שטוב להם איך שהם קמים בבוקר קצת להתארגן ולעשות את מה שנקרא לגמור עם זה. את הצלחת, במהירות הצלחת לשכנע אותי שאכן זה כדאי. אז למי פונים? כיצד מתחילים? ומתי? מתי מתחילים? אז מתי מתחילים? בגדול, הייתי אומרת לכל אחד להתחיל עכשיו, אבל אני אשים כוכבית קטנה. אז יכול להיות שבשלבים הראשונים שאחרי התקף עדיין המצב התפקודי והתרגול הם עדיין חלקיים, כי יש עוד עייפות גדולה וחושת ניכרת. אז פה צריך באמת להתייעץ עם הרופא או עם הפיזיותרפיסט המטפל. בגדול, היום זה הזמן להתחיל. להתחיל עם משהו קטן. אם זה הליכה, הליכה סיבוב השכונה. אם זה תרגילים, להתחיל איזשהו יעד. להתחיל איפשהו, להתחיל בקטן ולעלות בהדרגה. ככל שתעלו יותר בהדרגה איטית, דווקא לא הדרגה גדולה, אלא בגלל שזה יהיה הדרגתי, יהיה יותר קל לשמר את זה לאורך זמן ולהתקדם בפעילות הגופנית. אם הבנתי נכון, אז כדאי להיוועץ בפיזיותרפיסטית, לקבל תוכנית. נכון, ובעצם לפיזיותרפיסט אפשר תמיד לפנות לכל אחד שיש לו את הרשת, זה יכול להיות במסגרת מרכזי שיקום, מרכזי טרשת, קופת חולים, כל אחד מה שמתאים לו, לבקש הפניה לפיזיותרפיה, והפיזיותרפיסט עושה בדיוק את הערכות הנכונות, ולפי זה, וגם לפי הדברים שבעצם המטופל אוהב לעשות, שזה בעיניי אחד הדברים הכי חשובים, אפשר ביחד לתפור ממש את התוכנית פעילות גופנית המתאימה. תודה לך מיכל שהיית איתנו. תודה לך.
ותודה רבה לכם שהייתם איתנו. Be well, live long, belong.